שלום כל העם, נעים להכיר, אני אייל שי ואני מועמד לראשות המפלגה בכל העם. אז הרקע שלי הוא שהתחלתי באקטיביזם, בלנסות להילחם במערכת ולשנות, ובשנים האחרונות הבנתי שהדרך היא לא להילחם מבחוץ אלא להילחם בפנים. הכלים שלי הם חינוך וסביבה. אני הרבה שנים עבדתי גם בשמורה הזאת שאני נמצא כאן עכשיו בסביבת שמורת עין אפק. שיקמתי כאן את השמורה בידיים, הכנסתי לרשות הטבע והגנים, ניסיתי ליצור שינויים מבפנים, פחות שימוש בריסוסים. לאחר מכן הכנסתי לתחום החינוך. היום אני מומחה בתחומו של משרד החינוך, עושה השתלמויות לגננות ומורות, להוציא את הילדים לטבע, חינוך קצת יותר שפוי, דרך תיאטרון, דרך דברים קצת יותר רחבים. אני חושב שהשלב הבא שלי הוא להיכנס למערכת לגמרי ולהיכנס לחברת כנסת, לממשלה. וזה השלב שאנחנו נעשה ביחד בכל העם, גם להביא את היצירתיות שלי, את הראיית עית שלי לתוך המקומות הגבוהים יותר, וגם בעיקר לייצג אתכם, כי כל העם זה מפלגה שלא עושה מה שאני ארצה, אלא עושה מה שאתם רוצים. לייצג אתכם בכבוד, להילחם את המלחמות בשבילכם, ולהביא את הבשורה של כל העם, להחזיר את הכוח לידינו, לא עוד שוחד, לא עוד כל מיני קומבינות. ננסה ליצור עולם שיהיה לנו נעים לחיות בו, לראות את הטבע יחד עם האנשים, עם חינוך שפוי, עם משהו נעים וטוב שיכול לקרות פה, כל אחד עם אחווה, עם דו-קיום, עם שוויון, וכל דבר שאנחנו ביחד נצביע עליו. אז אני אשמח לייצג אותנו, אשמח לייצג אתכם, את כולנו ביחד. ומי שעוד לא פה, בואו מהר לכל העם, כי זה הדבר הבא. דמוקרטיה ישירה. בטלפון אפשר להחליט הכל, לא צריך לחכות ולסמוך על אנשים שיעשו את העבודה. זה הזמן שלנו לעשות את העבודה, ביחד, אני, אתם, לבחור, להתייעץ, לעשות, לשמוע את הרעיונות שלכם, להביא את הקולות שלכם. וזה הזמן לעשות את המהפכה, זה קורה כבר בכל העולם, בשוויץ 150 שנה, בספרד, באיטליה, זה כובש את הכל, זה הזמן שלנו בארץ, להחזיר את השפיות. תודה רבה, אייל שי, להתראות.